שלום אריה, היום אנחנו נדבר בפודקאסט שלנו על נושא ביטחון הפנים, הן בתוך גבולות ישראל והן ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון היום פעילות מאוד מאוד אינטנסיבית בצפון השומרון, בג'נין, מעצר של מספר מפגעים התגלגל לקרב מאוד אינטנסיבי של מג"ב ולוחמי צה"ל, בינתיים נספרים שם 7 הרוגים, 45 פצועים, כמות עצומה של נפגעים. זה מראה על קרב מאוד מאוד אינטנסיבי באזור הזה, והוא מתלווה לפעולות רצופות מדי לילה ומדי יום של כוחות צהל ושל משמר הגבול ושל השבא בצפון השומרון, בניסיון לעצור את התגלגלות והתכנון של הפיגועים מהאזור הזה, הן לאזור יהודה ושומרון והן לתוך גבולות ישראל. בתוך גבולות ישראל גם לא שקט, ראינו במהלך החג ניסיון פיגוע על מסילת הברזל בין כרמיאל לעכו, פיגוע שהתבצע על ידי בן מיעוטים ישראלי, לא ברור בדיוק מאיזו התארגנות הוא הגיע או מה הייתה הכוונה, אבל מהתמונות שראינו אנחנו רואים שהניחו שם חפצים כבדים מאוד על המסילה במגמה ברורה להוריד רכבת מהפסים. פיגוע כזה הוא פיגוע מאוד מאוד רציני, שנמנע הודות לתושייה של כוחות הביטחון שהגיעו למפגע הזה לפני שהקטר והרכבת הגיעו לשם. מצד שני, אנחנו רואים הידרדרות מתמשכת במצב הביטחון בדרום הארץ. באזור הדרום יש הפקרות מוחלטת, כך זה לפחות נראה. היקף הנשק באזור הוא מטורף, היקף הפיגועים וחוסר המשילות חסר תקדים, והאזור כולו מידרדר לאנרכיה. כן, אתה צודק, יש פה שתי זירות מאוד בעייתיות. מה שקורה ביהודה ושומרון, מצד אחד פעילות מאוד מסיבית וממוקדת של כל זרועות הביטחון, עד עכשיו מאוד מוצלחת. אני חושב שבכמה מקרים האלה לא צריך אפילו לסכן חיילים, אלא להפעיל אמצעים אחרים כמו מסוקי קרב. זאת מלחמה, זה לא סתם. כמויות הנשק האדירות שנמצאות שם, כולל מטולים נגד טנקים, מחייבות את צהל לשנות גישה. לא לטפל בזה כמו בכפפות של משי במרכאות, אלא להפעיל כוח רב. יודעים שמחבלים מסתגרים באיזשהו בית ומשיבים אש, וגם חבריהם מסביב מצטרפים לתזמורת, לתקוע את הבית הזה מלמעלה עם טילים ממסוקי קרב, לא פחות. דבר שני, הגדר, גדר ההפרדה עדיין לא אטומה, למרות כל המאמצים. הטמטום הזה של גדר עם מאות חורים, הנושא הזה טופל מעט, אבל עדיין רואים תמונות של פלסטינאים שעוברים מדי יום, מדי לילה לישראל, בלי בקרה, בלי פיקוח. איך אפשר לנהל מלחמה בטרור כאשר גדר הפרדה כזאת מחוררת לגמרי? הזכרת את הניסיון פיגוע על הרכבת, אני ראיתי תמונה של המכשול שהונח על הפסים. זה לא משהו מאולתר, זה מכשול ממתכת שתוכנן בדיוק לשבת על הפס כדי לגרום לרכבת לרדת מהפסים. זה פרשה חמורה מאוד וצריך לטפל בה, להגיע למבצע. חשוד אחד שוחרר, אני מקווה שהשב"כ יתפוס את מי שאחראי, והאיש הזה צריך להיעשר, וצריך לפעול גם נגד כל מי ששיתף איתו פעולה. לגבי החזית הפנימית שלנו בדרום, הכישלון הגדול הוא של השר לביטחון פנים. אמרו לי שהוא היה לוחם בסיירת מטכ"ל, אני נותן לו את כל הקרדיט, בתפקידו הוא נכשל. התפקיד העיקרי שלו היה לדאוג שהממשלה תיתן אמצעים למשטרה כדי לגייס שוטרים בכמות אדירה שתוכל לטפל בהתפרצויות האלימות האלה בדרום. בנוסף, יש בדרום התארגנויות של קיבוצניקים ומושבניקים שמוכנים לשמש מעין משמר אזרחי באזורים שלהם. הבעיה שאין להם סמכות. אם היו נותנים להם סמכות, מישהו היה מזיז את ישבנו ונותן להם סמכות, החבר'ה האלה שכולם מיחידות קרביות היו יכולים לטפל לפחות בחלק מהאירועים. אבל כיום ידיהם אסורות. ידוע לנו מה קרה על אנשים ש... ירו על אנשים שהגיעו אליהם, על מחבלים שהגיעו אליהם, גנבים שהגיעו אליהם לרכושם הפרטי, כמה זמן תרתרו אותם במשפטים ובאיומים. לכן המדינה פה נכשלה כישלון חרוץ, בעוד שבגדה צהל, השבק, משמר הגבול, כל האלה מטפלים בזה, וצריך שם לשנות גישה, לעלות הילוך, בדרום זאת הפקרות מוחלטת. אנחנו נמשיך לעדכן אתכם בפודקאסט הבא שלנו, אנחנו עוקבים אחרי הנושא, תודה תמיר ולהתראות.